היי, סטאר פייר, שמי תור, נעים לראות אותך. אני רק הנחתי טוב. אני הנחתי. כן, אני אל הרם, ואת אלית שהתמרן. אסגרד ותמרן תמיד חברים. אנחנו גיבורים. בשביל טיטנים, בשביל אסגרד, נגד טרייגון וטאנוס, מסכימה? כן! איזה מיוחד, תור! אנחנו אוהבים אחד את השני, טיטנים נוקמים ארבעת מופלאים, ויגת הצדק לנצח! כדי להביס את אונסלוט ואת... לא טרייגה? אונסלוט ו... דימונטור, כן, יש! אתה מרוצה את תור? בטוחה? כן, יש! אני בטוחה מאוד! יש! בשביל תמרן ואסגרד אנחנו מוכנים, כולנו, ייי! אני לא אקנע, וגם אתה לא, כי אנחנו צוות תמיד. אף אחד לא יסלק אותך ואותי, כי שנינו אוהבים את אחד את השני. בגלל זה שנינו אלים, אני אלית ואתה אל. אנחנו תמיד מורצים עם טיטניה מרתום מופעים והכל. אני שמעתי טוב, ומספיק טוב באמת. הנוקמים וטיטנים הולכים ויוצאים ומתקדמים. וזאת הכל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. הרם ואש עם הכוכב ופטיש יהיה בסדר טוב. כל טוב.